שלום, אני צביקה עידן, מאמן בכיר, מאסטר וטריינר ב-NLP. אני מייסד מרכז אלון. כבר למעלה מ-20 שנה שאני מלווה תלמידים ותלמידות מהציבור הדתי והחרדי בתהליכים אישיים ומקצועיים שמשנים את החיים שלהם. וברשותך אני רוצה לדבר רגע במיוחד אלייך. את האישה שמחזיקה כל כך הרבה קצוות ביחד. בית, ילדים, עבודה, משפחה ומה לא. ואת מרגישה שמגיע לך גם מקום לעצמך. נשים שמגיעות אלינו למרכז אלון מספרות שהן רוצות יותר שקט פנימי, יותר תקשורת טובה עם הילדים, כלים להתמודדות עם מתבגרים, עם עומס רגשי ועם אתגרי היומיום הלא פשוטים. וגם רוצות חיזוק בזוגיות, בשלום בית ובתחום השידוכים לעתים. רוצות את זה על עצמן וגם עבור הילדים. בקורס הנפרד לנשים את לומדת יחד עם מנחות בחירות מהתחום כלים מאוד מעשיים מעולם הקואוצ'ינג וה-NLP. איך לנהל רגשות, איך להציב גבולות כשצריך, איך לשפר את הדיאלוג בבית ובמקומות אחרים, ואיך לדאוג שגם את תהיי במקום שהוא הטוב ביותר עבורך. חלק מהנשים מגיעות כדי לעשות שינוי אישי בלבד, וחלק הופכות את זה למקצוע ממש. מקצוע שני או מרכזי, כמאמנות, כמורות, כיועצות, עם תעודות מוכרות של לשכת המאמנים הישראלית ולשכת ה-NLP הבינלאומית שנקראת ABNLP. אם את מרגישה שבוער בך הרצון לשינוי, ושאת רוצה לעשות את זה במקום שמבין את העולם החרדי שלך, העולם הפנימי שלך, במרחב נשי, נפרד ומכבד, נשמח מאוד להכיר אותך ולבדוק ביחד אם זה המסלול שנכון עבורך, ואנחנו נשמח לארח אותך אצלנו ושיהיה לך בהצלחה.